הרגע היה במסגרת לימודי לתואר הראשון, נחשפתי דרך מחקר משותף לעולם הקוצבים והדפיברילטורים. גיליתי איך טכנולוגיה רפואית ומכשור אלקטרוני פוגש את הפציינט ופשוט מחולל שינוי, איך בן אדם עם דופק נמוך מאוד, באמצעות השתלת המכשיר, הוא מתפקד כאחד האדם וזה פשוט הקסים אותי. זה היה הרגע. אני חושבת שיש כאן בכמה וכמה רבדים. ראשית כל, צוות המרצים שלי הוא מדהים. הרבה מהמרצים שלי זה אנשים שעובדים בבתי החולים, חלקם בוגרים שלי, אנשים שחיים את השטח, מכירים את הטכנולוגיה, חיים את ההתפתחויות, up to date. היחס האישי פה לכל סטודנט פה הוא לא רק מספר, סטודנט פה הוא בן אדם. הנדלת שלי, של הרכזת, תמיד פתוחות, תמיד יש כאן גישה חופשית אלינו, למנהלה, לכל בקשה, לכל צורך. אנחנו מבצעים אפילו במהלך השנה השנייה סיורים בבתי החולים על מנת שהסטודנטים יראו באמת מה הם רוצים לעשות כשיהיו גדולים, יתוודעו בצורה מאוד מוחשית למה עומד בפני ויעשו את הבחירה הנכונה ביותר עבורם בעבור שנת ההתנסות המעשית. הדרך הטובה ביותר מבחינתי להגדיר את התפקיד זה להסביר להם שהם למעשה החוליה המקשרת בין המטופל לבין המכשיר, לבין המכשור. הם בעצם אלו שקושרים את המכשור, את הטכנולוגיה, על המטופל, על הפציינט, ולכן הם גם צריכים להכיר את שני העולמות, גם את עולם גוף האדם מבחינה מבנה ומבחינה תפקודית, וגם את המכשור שאותו הם בודקים. והם באמת נחשפים גם במסגרת הלימודים לשני העולמות הללו גם יחד. אני חושבת שחשוב מאוד שסטודנטים בתחום הזה, קודם כל יהיה להם סקרנות ערה ורעב למקצוע, אהבה לכל הקשור לגוף האדם, לאופן בו הוא בנוי ועובד, לטכנולוגיות, לחידושים טכנולוגיים, הצורך להיות up to date, צורך גם לדעת לעבוד בצוות, העבודה בבתי חולים הרבה פעמים זה עבודה בתוך צוות דינמי, אתה חלק מאוד חשוב בתוך מסגרת עובדת ומתפקדת, וכמובן אמפתיה תקשורת בין אישית, כי בסוף היום אתה עובד מול המטופלים, אתה מיישם את הטכנולוגיה על המטופלים, ואין ספק שגם ברמה הבין אישית, התקשורת היא דבר חשוב. למעשה הלימודים אצלי במגמה מושתתים קודם כל לשנתיים כאן במכללה, במסגרתם לומדים גם באמת את כל הפן הרפואי, גוף האדם, אנטומיה, פיזיולוגיה, ביולוגיה של התא, ביוכימיה וכן הלאה. ובשנה השנייה יותר דגש על כל הטכנולוגיות הרפואיות, על המכשור הרפואי השונה, על שלל המכשירים שבהם הם עתידים להתעסק בהמשך חייהם המקצועיים. והשנתיים הללו בעצם מכינות אותם לשנת ההתנסות המעשית שהיא השנה השלישית, שם הם בעצם מיישמים את כל מה שהם למדו, הן ברמת הפרקטיקה והן ברמת פרויקט הגמר שהם עתידים להגיש. אני חושבת שזה רק ממחיש כמה התחום הזה הוא מאוד מאוד דינמי ומתפתח. אני יכולה לתת דוגמה בזעיר אנפין מתוך עולם הקוצבים, מה שדיברנו קודם, אם עד לא מזמן קוצב היה משהו שמושתל כאן מתחת לקלוויקולה עם אלקטרודות ומשהו ככה יותר מורכב ועם הרבה חלקים. היום אנחנו מדברים כבר על קוצבים שהם ויירלס, הקוצב עצמו הוא האלקטרודה ומושתל בתוך מדורי הלב, וזה רק דוגמה אחת מיני רבות. אפשר לראות את זה גם בתחום הכירורגי, שהיום ניתוחים שהיו כרוכים בפתיחה של בית חזה ובטן, היום זה ניתוחים לפרוסקופיים, ניתוחים רובוטיים, וכל התחום הזה הוא מאוד מאוד דינמי, הרבה מאוד AI שמשולב בתוכו, וזה בדיוק מתחבר למה שדיברתי על הסטודנטים שצריכים להיות עם רעב לטכנולוגיה, up to date, זה תחום מאוד מאוד דינמי, וזה חלק מהכסף. הטיפ החשוב ביותר שהייתי נותנת להם זה קודם כל לשאול את עצמם אם הם רוצים לעשות משהו בעל משמעות, אם הם רוצים לעבוד בעבודה מאוד מגוונת, ובאמת היא מגוונת, כי גם אחרי שמסיימים את מסלול הלימודים, אם במרבית התחומים זה מכווין אותך לאיזושהי עבודה ספציפית, כאן המנעד הוא מאוד גדול, אתה יכול לעסוק בקוצבים, אתה יכול לעסוק במכונת לב ריאה, בהנשמה, בהרדמה, בדיאליזה, בפוטותרפיה, וזה רק
קצה הקרחון. אז זו עבודה מאוד מגוונת, מאפשרת לך הרבה מאוד התניידות, הרבה מאוד מרחב תמרון. יש גם את הקסם של עבודה מול בני אדם, זה הרבה פעמים מטופלים שאתה מלווה אותם כברת דרך, ומצד שני את הפן הטכנולוגי, ולכן אני חושבת שיש בזה הרבה מאוד קסם. באמת שיש הרבה מאוד סיפורים כאלו, אני אתמקד באחד, אני יכולה לספר על ילדה, נערה בת 12, שהגיעה עם איזושהי הפרעת קצב בשם WPW, וולף פרקינסון ווייט. והיא הגיעה בעצם עם הרבה מאוד אפיזודות של הפרעות קצב, שלוו בחיוורון, בחרדה, בסחרחורות, וזה ממש שיבש לה את חיי היום-יום. ובאמצעות הליך של צריבה, אבלציה, רדיו פרקוונסי, שזה מכשור שהחבר'ה שלי מתפעלים ועושים, בפרוצדורה יחסית פשוטה אפשר לצרוב לה את אותו רכיב חשמלי שעשה לה את עורר לה את כל הבעיות הללו, ופשוט להפסיק את זה באחת, בפרוצדורה קצרה, ולהחזיר לה את החיים השגרתיים, את השליטה בחייה, לה ולמשפחתה. ואני חושבת שזו רק דוגמה אחת מיני רבות שמראה את היופי שבמקצוע ואת המשמעות שלו, ויש לו משמעות אדירה. אני חושבת שיש לנו מגמה מנצחת, עם צוות מנצח, והרבה מאוד תוכן ומשמעות, וזה עושה את ההבדל.